הגעתי לכנס הזה דרך אשתי שמעה לרוברט שיימין וראתה אותו באינטרנט כמה פעמים. שמעתי שהוא מגיע לארץ והחלטתי להגיע יחד עם השותף שלי לעסק. היה מאוד מאוד מעניין. למדתי הרבה דברים חדשים שלא ידעתי. רוברט הוא איש מאוד קריזמטי. הפרויקט שהוא עושה נשמע מעניין. והעיקר שהוא באמת נותן טיפים טובים. הייתי ממליץ בחום, ואני מאמין שאני אגיע גם לכנס הבא.